שלום לכולם, אנחנו נפגשים היום בשיעור מספר 5 שנקרא למה צריך מיינדפולנס במערכת החינוך. בשיעור הזה נארח את מר עמוס אביסר. עמוס הוא מנהל הפעילות בקהילה במכון מודע למיינדפולנס מדע וחברה במרכז סגול למוח ותודעה בבית הספר לפסיכולוגיה במרכז הבינתחומי בהרצליה. במסגרת פעילותו במרכז מודע עמוס מפתח ומנהל תוכניות התערבות במיינדפולנס לבתי ספר ומקיים הכשרות מנחים להשתלמויות מורים במסגרת המכון. עמוס הוא גם בעל תואר שני מהמגמה לחקר האלטרנטיבות בחינוך, מהפקולטה לחינוך באוניברסיטת חיפה, ובמסגרת התואר השני הוא חקר את האופן שבו מורים מתרגמים מיינדפולנס לפדגוגיה. אז תודה רבה לעמוס. אז תודה רבה שאתם מארחים אותי בקורס שלכם, ותודה לאביבה על כל ה... הצגה מאוד מפרגנת הזאתי. ובאמת מעבר לזה שאני עושה את התפקיד שאביבה עכשיו אמרה, אני גם הייתי מורה בבית ספר, בבת ים. חינכתי כיתת מב"ר אתגר, לאורך כל התיכון שלהם, מי' עד י' ב'. ומעבר לזה אני גם מתרגל בעצמי מיינדפולנס. אני בעצם 10 שנים כבר בתוך התרגול הזה. ושמתי לב שהתרגול הזה הוא כל כך טוב לי ועוזר לי, שאמרתי למה לא בעצם ללמד את התלמידים גם לתרגל מיינדפולנס, וכך עשיתי. בעצם הייתי פותח כל שיעור בשתי דקות של תרגול מיינדפולנס ביחד. ואני רוצה להראות לכם SMS שקיבלתי מתלמידה שלי, שהיא כבר הייתה חיילת, באמצע הלילה, אני מקבל את ה-SMS הבא. לפני כמה דקות, המפקד שלי הביא לי את הסעיף. רציתי להרוג אותה. שנייה לפני שאמרתי לה מה אני חושבת על האמא שלה, ועל האמא של האמא שלה, ופה היא הייתה ככה קצת עדינה איתי, אחרי הכל אני המורה שלה, נזכרתי שאמרת לי לשים לב לנשימה כשאני עצבנית. עשיתי את זה, החלטתי לסתום את הפה, וחסכתי עוד שבת בבסיס. תודה. אני חושב שאנחנו כאנשי חינוך, פעמים ממש מועטות, יוצא לנו לראות את הפירות של הזרעים שזרענו בעמל רב. וה-SMS הזה היה מין פרי כזה. ובעצם הבנתי עד כמה משמעותי היה מה שלימדתי אותה באותם השנים, שהיא שמרה את זה כל השנים ביחד איתה. והצליחה לשלוף את זה ברגע המתאים, ובעצם לשנות דפוס התנהגות ודפוס חשיבה כל כך עמוק שהיה לה. ואז הבנתי את החשיבות באמת של ללמד מיינדפולנס כחלק מהעשייה היומיומית בבתי ספר. ועל זה אני רוצה שנדבר בהרצאה הזאת. אז קודם כל, לפני שנתחיל, רק בטח גרף שאתם מכירים, נתון עצוב שאנחנו כבר מכירים אותו, שבשנים הראשונות של העבודה של מורה יש אחוזי נשירה מאוד מאוד גדולים. למעשה 40% מהמורים והמורות ינשרו בתוך 5 שנים ראשונות. לדעתי הדבר הזה לא נובע רק בגלל שקשה להיות מורה, אלא בגלל שהמערכת כולה בנויה בצורה מאוד לא מיטיבה עם עשייה חינוכית משמעותית. אז בואו נעבור על כמה אתגרים עיקריים שאיתם אנחנו מתמודדים, גם בתור מורים וגם בתור תלמידים. אז הקושי הראשוני הוא פשוט בעיות קשב וריכוז, אנחנו שומעים את זה כל הזמן, אנחנו יודעים שזה מאוד קשה לשים לב. למשהו אחד לאורך זמן, ועוד בעיקר היום, בתוך העידן המודרני, שיש כל כך הרבה גירויים חיצוניים, מסכים וטלפונים, שמסיחים את דעתנו ומקשים מאוד לעשות למידה, ואפילו שיחה משמעותית עם מישהו. יש לה גם תחרותיות מאוד גדולה בתוך המערכת, בתוך בית ספר. ישנו לחץ, ויש בגלל זה קושי של ויסות רגשי. כולם צריכים לעמוד בדדליינים מאוד לחוצים, וכולם צריכים לעמוד באותם סטנדרטים כל הזמן, ותוך זה גם להיות אנשים טובים אחד לשני, ולייצר חברה ערכית ומוסרית, וזה מאוד מאוד קשה, והמורה צריך לנהל את כל הסיפור הזה. וכמובן, בית ספר מכווין אותנו כל הזמן החוצה. זאת אומרת, האמת, או מה שצריך לשים אליו לב, נמצא על הלוח, נמצא בספר, נמצא במבחן. והדבר הזה גורם לתשומת הלב באופן טבעי הולכת החוצה, ויכן יש ירידה מאוד משמעותית ביכולת להפנות תשומת לב פנימה. וזה מוביל לירידה במודעות העצמית, וגם ביכולת לחוות חוויות אותנטיות, חוויות פנימיות, ולדעת מה קורה שם. וכל הסיפור הזה מביא למיקוד שליטה חיצוני. אני כל הזמן חושב שהפתרונות לבעיות שלי, או האופן שבו אני יכול לשפר את המציאות הפנימית שלי והחיצונית, נמצא בחוץ. אז בגלל כל הדברים האלה, בגלל דברים נוספים, אני חושב שמיינדפולנס יכול מאוד לעזור, והנה, כבר למדתם בשיעורים הקודמים מה זה מיינדפולנס, אבל תזכורת קטנה, הגדרת העבודה שאנחנו משתמשים כדי להגדיר מה זה מיינדפולנס, זה המצב התודעתי שנובע מתשומת לב לרגע הזה באופן מכוון ובלתי שיפוטי. בטח כבר שמעתם את זה, אני רק רוצה להגיד שבתוך מערכת החינוך, אם נעשה איזושהי חלוקה
של ההגדרה הזאת לשתי איכויות מאוד משמעותיות, כמו שני גלגלים של אותה עגלה, אז נראה שיש שם מודעות, כן? היכולת לשים לב לרגע הזה באופן מכוון, זאת אומרת, לדעת מה קורה בפנים וגם בחוץ, מרגע לרגע, כל הזמן. ולא רק זה, אלא גם לקבל את זה, לנקוט באיזושהי גישה, גישה בלתי שיפוטית, גישה מכילה ומקבלת את כל מה שעולה, ובמובן הזה להיות יכול או יכולה לבחור בהתנהלות שלי בתוך הדבר הזה. כמו שאותה תלמידה עשתה, יצאה מדפוס שלה, היה לה פה מאוד גדול, היא תמיד סיבכה את עצמה ופגעה באחרים בגלל הפה שלה, אז פה היא שמה לב שזה קורה, היא הביאה תשומת לב לנשימה, ובחרה להכיל את זה ולא לבטא את זה, במובן הזה חסכה לעצמה שבת בבסיס, אבל גם חסכה פגיעה במישהו אחר, במקרה זה המפקדת שלה. אז איפה נכנס מיינדפולנס בתוך ההקשר של המעשה החינוכי? אז אני אקח נגיד דוגמה, אירוע שקורה, איזשהו גירוי, נגיד תלמיד, נגיד אתם מורים, ותלמיד קילל אתכם או העליב אתכם באיזשהו אופן, פגע בכם בצורה מאוד לא מכבדת. אז הגירוי הוא גירוי שמיתי, והאירוע הוא אירוע של העלבה. מיד אחרי זה מה שקורה זה איזושהי חוויה פנימית, לא נעימה. בהתאם לאירוע, אם האירוע היה נעים, אז החוויה הפנימית תהיה נעימה. חוויה פנימית הכוונה מה שקורה בתוך הגוף. ומיד אחרי זה באופן מיידי ואוטומטי, תגובה פנימית אוטומטית. הרבה פעמים זה יהיה רגש, כן? במקרה הזה, אירוע של העלבה, חוויה פנימית לא נעימה, התגובה הפנימית היא כעס או אלבון, כל אחד עם הדפוסים שלו. ומיד אחרי זה מה שעשוי לקרות, זה פעולה אוטומטית. כלומר, אני מיד אצעק על התלמיד, או אתעלמת בצורה מפגינה, או אעשה משהו שעשוי להיות מאוד מאוד לא מקדם ולא נעים, לא לי ולא לו. אפשר לראות שבכל השרשרת הזאת, מרגע האירוע ועד שפעלתי, או יותר נכון, הדפוס פעל במקומי, לא היה שם אף אחד שקיבל החלטה, הכל היה לגמרי אוטומטי. עכשיו, זה חדשות רעות, אבל ישנם חדשות עוד פחות טובות. אותה תגובה פנימית, רגשית הרבה פעמים, הופכת להיות אירוע בפני עצמו, ואז אני מתחיל להגיב אליה. זה מה שאנחנו קוראים לו הרבה פעמים במיינדפולנס כפל כנס. זאת אומרת, אני לא רק כועס בגלל שהעליבו אותי, אני עכשיו גם כועס על הכעס, או מפחד מהכעס, או ממשיך להגיב בעצם למה שקרה ברמה הפנימית. או איך שניסח את זאב יתר בנאי, אל תפחד מהפחד. מתחילים להפחד מהפחד, בעצם להגיב למה שקורה. הרבה פעמים, אגב, הדבר הזה הוא לא מעגלי, אלא חמור מכך, הוא ספירלי. אני מתחיל להגדיל את מה שקורה כל הזמן בתוך הראש שלי, בתוך התודעה שלי, בעולם הרגשי שלי. ואני אומר, אוקיי, הילד הזה העליב אותי, אני הולך עם זה הביתה, אני ממשיך לחשוב על זה, אני ממשיך לגלגל את המעגל הזה, ואני אומר, טוב, הוא גם עשה ככה וככה, ואני בעצם הופך את הזבוב הזה לפיל. אז בואו נראה איפה במעגל הזה אפשר להתערב כדי להחליש אחת מהחוליות בשביל אולי קצת להעט אותו, או אפילו לעצור אותו. החץ הראשון בין האירוע לבין החוויה הפנימית הנעימה או לא נעימה הוא מיידי. זה גם מה שמבדיל בינינו, בין אנשים שונים. למשל, אני אקח דוגמה אותי ואת אמא שלי, שנינו נלך לקונצרט לצורך העניין. זה האירוע, הגירוי הוא שמיעתי. אם אני אלך איתה לקונצרט של באך, אותו גירוי, אותו אירוע, חוויה מאוד לא נעימה בשבילי, אני לא כך אוהב מוזיקה קלאסית, חוויה מאוד נעימה בשביל אמא שמאוד אוהבת. אותו קונצרט אבל של פינק פלויד, חוויה מאוד נעימה בשבילי, חוויה מאוד לא נעימה בשביל אמא. אז המעבר בין העולם החיצוני לעולם הפנימי והחוויה הפנימית, הוא קורה באופן מיידי, וגם אנחנו רוצים לחוות את החיים במלואם, וזה מה שמבדיל אותנו אחד מהשני. אז אנחנו לא נוגעים בחץ הזה. בחץ התחתון, בין התגובה הפנימית, כן? התגובה הרגשית, הפנימית, החוויה הפנימית שלי, שהגבתי אליה, לבין הפעולה שאני עושה בעולם, בפועל, בדיבור, או עם הידיים והרגליים, זה מה שנקרא חינוך. שאנחנו עושים בבתי ספר בתור מורים, נכון? אנחנו אומרים לילדים, או אפילו לעצמנו, למרות שאתה כועס, אל תקלל, אל תצעק, אל תרים יד. למרות שאתה מפחד, תעזור אומץ, תעשה את הפעולה הזאת בכל זאת. זה חינוך וזה מאוד חשוב, אנחנו צריכים להשאיר את זה שם. להשאיר את זה ככה ולהמשיך לעשות חינוך, אנחנו תכף נראה בהמשך ההרצאה. מיינדפולנס הוא לא אקט שמגיע במקום חינוך, הוא מאוד תומך בחינוך. וככזה, הוא מגיע שלב אחד לפני. כמו שאתם יכולים לראות, מיינדפולנס בעיקר עוסק בחץ הזה של בין החוויה הפנימית, הגופנית, כן? לבין התגובה האוטומטית כלפי אותה חוויה. כן? כשאנחנו עושים מיינדפולנס, אנחנו בעצם חוקרים את החוויה הפנימית, נעימה או לא נעימה או ניטרלית, רצויה או בלתי רצויה. כפי שאמרנו מקודם, מנסים לקבל אותה כפי שהיא, מבלי להגיב אליה, ואז למעשה מחלישים את החצי התגובה הפנימית האוטומטית, או יותר נכון בוחרים. כי אם אני רוצה דווקא לחוות את החוויה הזאת יותר ברמה הרגשית, אז גם את זה אני יכול לבחור, אבל לפחות זה לא אוטומטי. ובעצם במובן הזה שאנחנו מתרגלים מיינדפולנס בתוך מערכת החינוך, אנחנו עושים פעולה שהיא כאילו קצת מקדימה
את האקט החינוכי הקלאסי, ובמובן הזה מהווה תשתית עמוקה שמאפשרת מהלך חינוכי יותר משמעותי. ואז אנחנו שוברים את המעגל הזה, על זה שאנחנו עוברים מאותה חוויה פנימית נעימה או לא נעימה לפעולה חופשית. אנחנו בעצם קצת משחררים את עצמנו, ומשחררים את הסובבים אותנו מדפוסים אוטומטיים שמנהלים אותנו, בדיוק כמו שקרה התלמידה שלי הזאת, שהייתה רגילה לקלל חזרה והפעם בחרה אחרת. זאת אומרת, יש פה איזה אקט של שחרור. כשאנחנו עושים אקט של שחרור, אנחנו בעצם מאפשרים בחירה, ואם תחשבו טוב, פעם אחרונה שפגעתם במישהו, או שמישהו פגע בכם, אם פגעתם, זה היה כנראה כי איזשהו דפוס ניהל אתכם. ואם פעלתם מבחירה חופשית, כנראה עשיתם איזשהו מעשה מיטיב. במובן הזה, מיינדפולנס הוא אקט מאוד מאוד מוסרי, שיכול מאוד לתמוך במהלכים חינוכיים אחרים. אז אנחנו הבנו שבאיזשהו שלב, הדרך הנכונה ביותר להכניס מיינדפולנס לתוך בתי ספר, היא דרך המורים דווקא. ולא רק אנחנו, אגב, הרבה תוכניות אחרות בעולם, חשבו שהדרך הנכונה ביותר להכניס מיינדפולנס דרך המורים. ניסינו להכניס התערבויות לתלמידים, ניסינו להביא מנחים חיצוניים שיעבירו את השיעורים המקצועיים שלהם, וזה בעצם היה מאוד מוצלח, רק שאחרי שהמנחים הלכו, גם נגמר התהליך. אז למה בעצם אנחנו חושבים שנכון יותר לעבוד עם המורים? קודם כל, באופן כללי, הכלי החינוכי המשמעותי ביותר זה דוגמה אישית, לכל מהלך חינוכי, אבל בעיקר כשמדובר בשינוי תודעתי כמו תרגול מיינדפולנס. הרי אין מדובר באיזשהו ידע תיאורטי שאני בא, מבין אותו פעם אחת, ואז יכול מיד ללמד אותו. מדובר בתהליך טרנספורמטיבי תודעתי, שכשאני חווה אותו בעצמי, אני יכול אחרי זה להסביר אותו מכלי ראשון, מתוך דוגמה אישית. במובן הזה, הוא גם הרבה יותר משכנע, והוא גם מראה לתלמידים, ולאנשים שאני עושה את זה עבורם, את התוצאות המאוד משמעותיות של הדבר הזה, ואני בכלל לא צריך להתאמץ, הם רואים את זה עליי בהתנהגות שלי. תרגול מיינדפולנס גם נותן מענה לאתגרים של המורים עצמם. הרבה פעמים, חששנו לפני ההשתלמויות, שכשנלמד מורים לתרגל בעצמם בלי שיעבירו את זה בשלב ראשון לתלמידים, אז הם יגידו, מה נעשה עם זה, אנחנו רוצים להעביר את זה לתלמידים? וראינו את התגובות ההפוכות. מורים באו ואמרו, או, סוף כל סוף משהו בשביל עצמי. משהו בשביל הקשיים שלי כמורה, כפי שדיברנו לפני כמה שקופיות, והם רבים, ומיינדפולנס יכול מאוד מאוד לגעת בהם, וגם אני כמורה לשעבר יודע את זה. והדבר האחרון והמשמעותי ביותר, הוא שמורים הם בעצם ראש החץ של בית ספר. היכולת להטמיע מיינדפולנס בתוך חדר המורים ובכיתות, כן, תלוי במורה, וברגע שאנחנו עושים את זה עם המורים, הם גם לא תלויים במכונים חיצוניים כמו מכון מודע, או במנחים חיצוניים שיגיעו. בעצם המורים יוצרים את השינוי ב-DNA של בית ספר, בצורה סוסטיינבילית, בצורה ברת קיימה, כי המורים נשארים, והתלמידים מתחלפים כל הזמן. אז אנחנו עובדים עם המורים, אבל זה לא קל, חייב להגיד. אנחנו רואים דברים מאוד יפים ותכף אני אגע בהם, אבל צריך להגיד שתרגול מיינדפולנס הוא חוויה לא תמיד פשוטה. בייחוד לא בסוף עם עבודה, כשבקושי הצלחתי לאכול ארוחת צהריים, או אפילו לעשות פיפי הרבה פעמים, ומי שמורה יודע עד כמה זה לא פשוט. אז כשאנחנו רצים ביום-יום שלנו, כן, כדי לנסות להמחיש עד כמה זה לא פשוט תרגל מיינדפולנס, בטח בסיטואציה הזאת, אנחנו בעצם נמצאים במרדף של היום-יום כל הזמן. אנחנו בורחים מדברים לא נעימים כמו בדיקת מבחנים או הרבה מאוד עומס בעבודה באופן כללי, או אנשים שהעליבו אותנו, כמו שאמרנו, אותו ילד שככה פגע בי מקודם, או מורה אחר, או מנהל, שאמר לי דברים שהיה לי מאוד מאוד לא נעימים לשמוע, או סתם טרדות של יום-יום, כמו פקק בדרך לעבודה, או בדרך מהעבודה הביתה שאני כבר רוצה להגיע. אז אנחנו ככה בורחים מדברים לא נעימים. ואנחנו לא רק בורחים, אנחנו גם רודפים. רודפים אחרי דברים שהיינו רוצים עכשיו, אולי זה ללכת לישון, אולי חופשה, אולי לאכול משהו מאוד טעים, אולי סקס. אנחנו בעצם רצים כל הזמן, כי אנחנו רוצים כל הזמן לזרוק החוצה מהחוויה את הדברים הלא נעימים, ולהכניס פנימה עוד ועוד דברים נעימים. ומה אנחנו עושים בתרגול מיינדפולנס? אנחנו עושים משהו מאוד פשוט, אבל מאוד לא קל. אנחנו עוצרים. וכשאנחנו עוצרים בתרגול מיינדפולנס, קורה משהו שקשור לפיזיקה מאוד פשוטה. אנחנו פשוט רואים שכל מה שברחנו ממנו, נתקע לנו בגב. וזה מאוד לא נעים כשאנחנו יוצא בעיניים פתאום להיזכר בכל הדברים שקרו לי, הלא נעימים, אני פתאום חווה אותם שוב, ומבחינת המוח האנושי זה ממש לא משנה אם אני מדמיין שזה קורה לי, שזה קורה לי בפועל. ויותר מזה, הדברים שאני רוצה ורוצה להגיע אליהם ושיהיו אצלי, הם בורחים ממני כי אני עוצר.
אז תרגול מיינדפולנס, תרגול לא פשוט, אף פעם. הוא לפעמים מאוד נעים, והוא מאוד מאוד מתגמל, אני יכול להגיד לכם מניסיון אישי. אבל בתוך הסיטואציות של בית ספר, בסוף היום, כשצריך תרגל את זה, זה לא פשוט. אבל, מה שזה נותן, זה הגדלה של הכלי. אם אנחנו עסוקים, כפי שאמרתי, בלזרוק החוץ החוויות לא נעימות, ובלהכניס פנים החוויות עוד ועוד, ועוד ועוד חוויות נעימות, אנחנו בעצם מבזבזים המון המון אנרגיות. אנחנו כל הזמן עסוקים באיזושהי עשייה, ולפעמים זה לא מפנה אותנו לשים לב למה שקורה כרגע, ולהיות פנוי לתלמיד שצריך אותי, להורה שצריך אותי, לעצמי, לילדים הפרטיים שלי. מה שאנחנו עושים עם מיינדפולנס, אנחנו עושים את העצירה הזאת שבהתחלה היא לא נעימה, אבל אנחנו בעצם מגדילים את המיכל עצמו. וכשאני מגדיל את המיכל עצמו, מה שזה מאפשר, זה מקום לכל החוויות, הנעימות והבלתי נעימות, וכפי שאמרנו מקודם, לבחור את דרך ההתנהלות הנכונה בתוך העולם החווייתי הזה, בתוך העולם הרגשי הזה, איזה חוויות אני מפנה להם את תשומת הלב ומעצים אותם ועובד איתם, ואיזה חוויות אני לא מפנה להם את תשומת הלב, למרות שהם שם, אני שם להם לב, אבל לא נותן להם בעצם לנהל אותי. הדבר דומה בעצם, אם תסתכלו אליי, לקחת את הידיים שלי כפי שהם, נגיד זה אני וזה החוויות, אני לא מתנתק מהחוויה. אני לא מתעלם או מדחיק חוויות. מצד שני, אני גם לא נמצא איתם באיזשהו הזדהות והופך אני להיות הכעס או הפחד. אני פשוט נמצא במגע עם הדברים כפי שהם. ואז עושה בחירה כפי שראינו מקודם. והדבר הזה לאיש חינוך הוא מאוד מאוד משמעותי. אז בואו ככה קצת נעבור על עקרונות שבהם אנחנו עושים את ההשתלמויות במסגרת המכון שבו אני עובד, מכון מודע למיינדפולנס מדע וחברה, כדי להבין איך אנחנו לפחות מצאנו שנכון ללמד מורים מיינדפולנס בתוך מערכת החינוך. אז קודם כל, הדבר הראשון שאנחנו עושים, היות ואנחנו נמצאים בתוך מרכז לחקר מוח, מרכז סגול למוח ותודעה, אנחנו מתחילים בכלל את הקורס לא מלמד המיינדפולנס. אנחנו מתחילים את הקורס מלימוד על המוח. וראינו שכשלומדים על המוח האנושי, זה עושה שני דברים מאוד מעניינים. אחד, כשאדם לומד על המוח שלו, הוא מבין בעצם שהדבר הזה יכול להשתנות. השיעור הראשון נקרא המוח הפלסטי. זאת אומרת, המוח משתנה כל הזמן, ולא רק שהוא משתנה, אני יכול להשפיע על השינוי הזה. אז אנשים פתאום מקבלים מוטיבציה, וגם מבינים שזה לא, כן, גורל שמאלץ להיות כפי שהם, אלא יש להם דרך להשפיע על זה. דבר שני מאוד מעניין שראינו שזה עושה כשמסבירים על המוח, הגישה של חוקר המוח באקדמיה היא בעצם מאוד דומה לגישה של מתרגל המיינדפולנס. אנחנו בעצם באים, מסתכלים על המציאות בלי ציפיות מוקדמות, בלי רצונות מוקדמים, ורוצים לראות איך דברים עובדים, איך הדפוסים בתודעה שלי עובדים, איך אני יכול לעשות איזושהי בחירה בתוך הסבך המאוד גדול הזה שנקרא התודעה האנושית. אז החוקר המוח ומתרגל המיינדפולנס מדברים אותה שפה או נוקטים באותה גישה, וזה מאוד מעניין לראות שזה קורה בתוך ההשתלמות. אנחנו כמובן גם עושים תרגול, מתרגלים תרגול פורמלי של מיינדפולנס, תשומת לב לנשימה, תשומת לב לתחושות, ולא פחות חשוב מזה, אנחנו גם עושים תרגול פורמלי. תרגול בלתי פורמלי. תשומת לב לפעולות יומיומיות שאנחנו עושים ביום-יום, נגיד כמו צחצוח שיניים או שתיית כוס מים. אנחנו בעצם שמים לב לכל רגע ורגע בתוך הפעולה. לרעש, לצליל שמברשת השיניים, לריח, לטעם, לכל הדברים האלה. ובעצם מורים מספרים שברגע שהם מביאים את תשומת הלב הזאת לפעולות היומיומיות שלהם, גם מחוץ לבית ספר וגם בתוכו, מתחילים פתאום לראות דברים שלא שמנו להם קודם, ויכולים לבחור בחירות אחרות. אנחנו מתרגלים בבית. השיעור אמנם שבועי, פעם בשבוע, או לפעמים כשצריך אז פעם בשבועיים, אבל התרגול הוא תרגול יומיומי. בעצם אי אפשר ללמוד מיינדפולנס בהתכתבות, אי אפשר ללמוד שחייה בהתכתבות. אנחנו מתרגלים יום-יום, וצורך כך נותנים גם הקלטות הביתה, בשביל לאפשר למורים להחזיק איזשהו רצף תרגולי. מעבר לזה, מורים גם צריכים לרשום רפלקציה. אנחנו רואים שזה מאוד משמעותי כשמורים מתרגלים שני תרגולים פורמליים, שניים לא פורמליים, ואז רושמים עליהם איזושהי רפלקציה. כבר במהלך הרישום של הרפלקציה, הם מבינים תובנות לגבי עצמם, וכששולחים את זה למנחה, אפשר להחזיר תשובה ולתת איזשהו ליווי שהוא יותר אישי, וגם כמובן איזשהו תרגיל סיום שמאפשר לתכלל את כל החוויה הזאת,
לכדי איזה שהן תובנות ולראות את כל המהלך של ההתקדמות בתוך הקורס, וגם מה לעשות, צריך את זה בשביל גמול השתלמות, כי בסוף צריך לקבל איזשהו ציון כדי לקבל גמול על ההשתלמות הזאת. חשוב לי ככה להגיד שעוד לא נעשה מחקר משמעותי על ההשתלמות הזאת, אבל זה מין מחקר פיילוט שעשינו על בית ספר אחד עם מספר מאוד מצומצם של מורים, והשנה כבר היה מחקר הרבה יותר משמעותי עם 100 מורים בשני בתי ספר, עם קבוצת ביקורת, עם ליווי של מעבדה מארצות הברית, אבל כבר במחקר הפיילוט הזה אנחנו רואים שאלונים לפני ואחרי, ובערכים של אחרי רואים ממש ירידה בלחץ רגשי, בדיכאון, בחרדה, בשחיקה, בצורה מאוד מובהקת, וגם עלייה בערכים שהם ככה היינו רוצים לטפח אותם המורים שלנו, בחמלה, באמפתיה, במודעות עצמית, באי שיפוטיות, באופן קצת פחות מובהק. אנחנו מקווים שגם המחקר הגדול שכבר עשינו ועוד לא ניתחנו, נראה תוצאות דומות. מעבר לכך, אפשר לראות מורים שמתרגלים מיינדפולנס, איך שהם מדווחים ככה מהחוויה שלהם בעקבות התרגול. אתם יכולים ככה לקרוא בעצמכם, אז כמה היילייטים, הם מיד שמים לב שברגע שהם נכנסים, קצת יותר רגועים, קצת יותר מחייכים לשיעור, מכיוון שהם תרגלו במעברים מיינדפולנס, אז ההתנהגות שלהם מיד משתקפת אצל התלמידים. הם עוד לא מלמדים באופן פורמלי תלמידים איך לתרגל מיינדפולנס, אבל עצם זה שהם יותר נוכחים, הם יותר מבוססים וקשובים, מיד כבר רואים אצל התלמידים את התגובה, סליחה. יותר מודעות עצמית, בעיקר בשיח עם תלמידים ועם מורים אחרים. אחד הפידבקים הכי מעניינים שאנחנו מקבלים בתוך השתלמויות מורים, זה שהשיח המאוד מיוחד הזה שקורה בתוך ההשתלמות, אחרי שבאדם מתרגל עם עצמו, ורגע אחד מחובר לחוויה האותנטית שלו, ואיזה שיח עם המנחה שאנחנו קוראים לו בתרגול מיינדפולנס חקירה, שבו בעצם המנחה מתעניין באופן מאוד אותנטי בחוויה של המשתתף, בלי לשפוט אותה, אלא באמת כדי להבין ביחד איתו, להעמיק בחוויה ולהבין את המשמעויות שלו, אז המורים לוקחים את זה, את הגישה הזאת של החקירה, ומיישמים אותה לתלמידים שלהם, ואפילו על מורים אחרים ואפילו על הורים. ורואים שפתאום כשאדם הפך להיות מאוד קשוב, והוא הרבה פחות שיפוטי, והוא באמת מתעניין בצד השני, אז רואים דברים מאוד יפים שקורים בצד השני. עכשיו אני אשמח אם ככה נראה סרטון של מורים מתוך שני בתי ספר, שתי מורות ומורה, שככה קצת מספרים על התועלת שהם הרוויחו אחרי השתלמות כזאת מורים במיינדפולנס. קוראים לי הדס, אני מנהלת שכבה. אני נועה. אני מטפלת באומנות. קוראים לי יאיר אנדן, אני מורה למתמטיקה פה בתיכון אביב. והשנה קיבלנו מתנה מאוד מאוד גדולה את הקורס, קורסון מיינדפולנס. שבאמת מלווה אותי ביום יום, לא רק פה בעבודה, אלא בכביש, בחיים, במשפחה. הייתי מאוד מאוד סקרנית, זה מאוד מאוד סקרן אותי, בעיקר החיבור בין המוח לטכניקות וכזה. לא כל כך ידעתי לאן אני אכנס. גם יכול להכניס אותי מאוד מאוד, אבל אני מבין שזו רק מחשבה שלי. אני יכול לסקר את דברים בדרך אחרת. בעיקר מקשיבה. שאז אני גם שומעת הרבה דברים בתוך הסאבטקסט, שאם הייתי מגיבה תוך כדי, כנראה שלא הייתי שמה לב אליהם. וגם הדבר הזה שאתה משהה את התגובה ואתה נותן לבן אדם רגע לדבר, אתה כבר מגיב לזה באופן אחר. גם היום קרה. היום קרה לי, ישבתי בשיחה מאוד חשובה עם עמית שלי לעבודה, ופתאום הוא מדבר איתי על דברים שהם מאוד חשובים לשני, ופתאום שמתי לב שהמחשבה שלי נודדת על מה אני רוצה להגיד לו בהמשך. מיד חזרתי אליו. אני מרגישה שאני יותר ערנית במובן הטוב של המילה. ערנית אבל לא מוטרדת. ערנית אבל לא עצבנית. אני שמה לב ואני לא מאבדת את עצמי בהתנהלות. כי גם פה בבית ספר אירועים הם בלתי נשלטים, ואירוע רודף אירוע, ויש באמת שערות מאוד מאוד גדולות כל הזמן. ויש איזשהו כוח עכשיו שאני מרגישה שזה מצד אחד אתה לא אדיש, כאילו זה לא התנתקות, זה התבוננות, ואז יש איזשהו פסק זמן לאיבוד כזה, ו...
ויכולת לראות את ה... לתת איזושהי הפוגה לראות את הדברים ולהרגיש אותם ולהתמודד איתם. היום קורים סיטואציות שהם לפעמים אני מסתכל עליהם ואני מאוד לא אוהב אותם, אבל יש לי בחירה, אני מגיב בדיוק כמו שאני בוחר להגיב לאותו. שאתה גם יכול טיפה להוציא את עצמך, כי זה מאוד מאוד, זה שוחק וגומר אם אתה כל הזמן נורא נורא מעורב בדברים, ואם אתה טיפה יצא החוצה ומתבונן, אז זה חיסכון גדול באנרגיה, ובאמת מאפשר שיח. שינה לפעות שינה. בשלושת החודשים האחרונים, אני ישן לא כמו תינוק, ממש לא, אני מתעורר, אבל כל פעם אני מצליח להירדם ברגע שאני מחליט. חלק המשמעותי, המשמעותי שהולך איתי פשוט באמת בכל רגע גם, זה ההכרה תודה. מרגיש שנותן לעצמי זמן איכות, אני משקיע בעצמי. זה מגניב, זה אחלה מסע. אוקיי, אז בסרטון באמת ראינו שהמורים האלה דיווחו ממש שינויים מאוד משמעותיים בחיים שלהם, גם כאנשי מקצוע וגם כאנשים פרטיים, וזה ככה באמת מאוד מרגש לראות. צריך להגיד בצורה מאוד ישרה, זה לא כל המורים מדברים ככה. תמיד יש אחוזים יפים של מורים שעוברים שינויים כאלה משמעותיים, גם אחוזים של מורים שקשה להם עוד עם התרגול, אבל אני, מהניסיון שלי ומניסיון של הרבה מנחים אחרים שעובדים במכון, אין הרבה מורים שנשארים אדישים ולא מקבלים מהדבר הזה לפחות כמה כלים בסיסיים וכמה תובנות חשובות מאוד בשבילם, גם כאנשי חינוך וגם כאנשים פרטיים. אז ככה לסיכום. אם זה העץ של התודעה, ככה כמטאפורה, אז מיינדפולנס נמצא ממש בשורשים של העץ. כלומר, זו הנוכחות הפשוטה, כמו שאמרנו, שמאפשרת לי בעצם להיות מספיק ברגע כדי לטפח בעצמי ולפתח בעצמי יכולות שאני רוצה, או לפתח מיומנויות קוגניטיביות כמו ניהול קשב, או רגשיות כמו ויסות רגשי, או חברתיות כמו מיומנויות חברתיות כאלה ואחרות שאנחנו מאוד חשוב לנו לטפח בתוך בית ספר, בכיתה, בתוך חדר המורים. ועל גבי זה, אנחנו מפתחים את כל האיכויות שהיינו רוצים לראות בתלמידים שלנו ובעצמנו. הנקודה היא שבית ספר הרבה פעמים אנחנו משקיעים בעיקר בצמרת של העץ, נקרא לזה, ונוגעים לפעמים גם בגזע, מלמדים מיומניות, אבל הרבה פעמים מפספסים את השורשים. אני חושב שמיינדפולנס, תרגול ככה עקבי ורציף של מיינדפולנס בתוך מערכת החינוך, בתוך בתי הספר, יכול מאוד מאוד לעזור בעניין הזה ובעצם לתמוך בכל יתר העץ. חשוב להדגיש ולהגיד, מיינדפולנס בפני עצמו הוא לא פתרון כמעט לשום דבר. אני יודע שאחרי הרצאה כזאת זה נשמע פתאום מוזר להגיד את זה, אבל זה בדיוק הנקודה. מיינדפולנס הוא לא פתרון לשום דבר, אבל, אני חושב, מיינדפולנס הוא בסיס ותשתית מאוד טובים להרבה מאוד תהליכים חינוכיים אחרים שהם פתרונות מצוינים להרבה מאוד בעיות אחרות בתוך המערכת ובכלל. אז אי אפשר להחליף שום תהליך חינוכי במיינדפולנס, אבל אני חושב שמאוד חשוב שנתחיל להכניס את הגישה ואת התרגול בשביל יתר התהליכים. אז אני רוצה לסיים בציטוט של דוקטור אורן ארגז, שהוא פילוסוף של החינוך וגם היה מנחה שלי בתזה, שאומר את הדבר הבא. יש לנו נטייה להתבונן על החינוך ממעוף הציפור. שאלות כלליות כמו מהו החינוך, מזמנות בנו בדיוק את הגישה ההרגלית המסתירה אמת פשוטה, שכמעט איננו נותנים עליה את הדעת, מרוב שנשווינו בהרגל האובייקטיביות. אין דבר כזה החינוך. יש חוויה אנושית סובייקטיבית לעילה של אדם אחד ויחיד שהוא את, אתה, אני. החווים חינוך דרך תודעה אחת וגוף אחד. אלו שלי ואלו שלך או שלך. תודה רבה על ההקשבה.